אנחנו בשאלון 481, חורף 2020. שאלה בטריגונומטריה. במשולש ABD, הנקודה C נמצאת על הצלע BD. אוקיי. נתון AC שווה 7, CD שווה 4 ו-AD שווה 10. חשב את זווית ACD. אוקיי, אז אין פה יותר מדי מה להתלבט. ברגע שאני רואה משולש שהוא בולט מול העיניים, הוא לא מתחבא איפשהו, ויש בו שלוש צלעות. משולש שיש בו שלוש צלעות, נתונים, אני יכול לבטא את הזווית, את אחת הזוויות, זו, זה לא משנה. על ידי איזה משפט? משפט הקוסינוסים, בסדר? אז זו שאלה שאני הגשתי ישר לפתרון, לא הלכתי מסביב. תזכרו שגם אם הצלעות היו נותנים לי אותן באותיות, למשל זה 3x, זה 2x וזה x. בסדר? גם אז אפשר לדעת הזווית, כי אנחנו נעשה את משפט הקוסינוסים ב-x'ים, ה-x'ים יצמצמו ונקבל בסוף קוסינוס אלפא שווה איזשהו מספר. בסדר? אז בואו ניגש לשאלה, זה ברור פה שזה משפט הקוסינוסים. מה אומר משפט הקוסינוסים? הצלע שמול הזווית. וזאת תהיה אלפא. אז הוא אומר ככה, הצלע שמול הזווית, כלומר 10 בריבוע, שווה לצלע 1 בריבוע, 7 בריבוע, ועוד הצלע השנייה בריבוע, 4 בריבוע, מינוס 2, כפול הצלע הזו, כפול הצלע הזו, וכפול קוסינוס הזווית שבין שתי הצלעות, או יותר נכון, הזווית שמול הצלע הזו. אוקיי, אז יש לנו פה מספרים, אנחנו צריכים מחשבונים. 100 שווה 49 ועוד 16 זה 65, מינוס 2 כפול 7 כפול 4 זה מינוס 56, קוסינוס אלפא. את זה אנחנו מעבירים אגף, נקבל 35 שווה למינוס 56 קוסינוס אלפא. אני אחלק במינוס 56, חלקי מינוס 56, נקבל מינוס 0.625, זה קוסינוס אלפא, שיפט קוסינוס ייתן לנו את אלפא. 128, 68, וזו אכן בשרטוט היא נראית זווית כהה, 128.68. בסדר? בואו כבר נעשה את הזווית הזו. אם יש לנו את הזווית הזו, למה לא לעשות את הצמודה לה? 180 מינוס 51, 31. 51, 31. יש עוד משהו שאנחנו יכולים למצוא? בעיקרון אמרתי לכם, אני נמצא במבחן, אני נמצא בשיעורים, אני אוטומטית. מה אני יכול לעשות כבר במשולש הזה? אני יכול לעשות משפט הסינוסים. 10 חלקי סינוס הזווית הזו שווה 7 חלקי סינוס זווית D. ולמצוא את כל האינפורמציה שיש. בסדר? אז תמיד תעשו את זה. בואו נמשיך. נתון גם ש-AB שווה ל-BC. AB, נקרא לזה X, שווה ל-BC. גם X. חשב את שטח המשולש ABD. אבל לפני שניגש, נעשה את כל מה שצריך לעשות. אם אני נמצא פה במשולש הזה, אני רואה שמשולש ושוקיים, נכון? אז זה השוק הזו שווה לזו, אז הזווית הזו והזווית הזו הם זוויות בסיס, אז בואו נשלים, זה 51.31, גם זו. זוויות בסיס שוות, נשלים גם את זווית הראש. כפול 2 ועוד 180, 77.36. מה עוד אני יכול להשלים? נזכור בתודעה שאני יכול למצוא את הזווית הזו ואני יכול למצוא את הזווית הזו. ככה שאם נצטרך, אז נוכל לעשות. האם אני יכול למצוא את X? אני יכול למצוא את X. זה חלקי סינוסים, משפט הסינוסים. תמיד להתחיל משפט הסינוסים במשולש. לא הולך, נלך משפט הקוסינוסים. בואו, אנחנו נמצאים פה, אז בואו נעשה X חלקי סינוס. אני עושה משפט הסינוסים במשולש ABC. X חלקי סינוס
51.31 שווה למה? ניקח צלע, 7 חלקי סינוס, הזווית שמולה, סינוס 77.36. אז בואו נראה. כן, אני אזכיר לכם שוב. כשאני מחפש את זה, תמיד אני אעשה כפל באלכסון. זה כפול זה חלקי זה. אם אני רוצה את זה, אני אעשה זה כפול זה חלקי זה. רוצה לבטא את זה, אז זה כפול זה חלקי זה. הפעם אני רוצה את זה, אז אני אעשה זה כפול זה חלקי זה כבר במכה אחת. X שווה 7 כפול סינוס. 7 סינוס 51.31. חלקי סינוס 77.36. קיבלתי שזה 5.6, x שווה 5.6. אנחנו יכולים למחוק את x. 5.6. גם זה 5.6. אני יכול למצוא עכשיו הכל, כל מה שאני רוצה, מה שאתם רוצים. יש לי את זה, יש לי את זה, יש לי את הזווית הזו. בואו נראה מה רוצים מאיתנו. חשב את שטח המשולש ABD, שטח המשולש הגדול. אנחנו בטריגונומטריה, אז דבר ראשון שצץ לנו זה שטח משולש, זה צלע, כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. אז אם אני רוצה את ABD, אני רואה שיש לי פה זווית, פה יש לי צלע, ויש לי פה כבר את כל הצלע הזו. כמה היא שווה? 9.6. אז שטח המשולש ABD שווה 9.6 כפול 5.6 כפול סינוס הזווית שביניהם, סינוס 77.36 חלקי 2. 9.6 כפול 5.6 כפול סינוס 77.36 חלקי 2. קיבלתי שהשטח הוא 26.228. לא מדובר פה ביחידות, לכן לא צריך לכתוב יחידות פה. זהו. הלאה, בואו נתקדם לסעיף האחרון, סעיף ג', לא שאלה ארוכה, בסדר? לא שאלה ארוכה. מתרגלים במשפט הסינוסים, משפט הקוסינוסים. טוב, נתון שנקודה E נמצאת על המשך AB. כך ששטח המשולש EBD, EBD, בואו נסמן אותו. כך ששטח המשולש EBD קטן פי 4 משטח המשולש ABD. עוד פעם, השטח של המשולש EBD הוא קטן פי 4 משטח המשולש ABD. מצא את EB. אז בואו נתייחס קודם, קטן פי 4, זאת אומרת קטן פי 4, ניקח את שטח המשולש ABD ונחלק אותו ב-4, זה נקרא קטן פי 4. אז השטח של המשולש הזה, SEBD, זה יוצא לי 6.56. קטן פי 4, ניקח את השטח, נחלק ל-4. ורוצים את EB, אז גם פה אתם מדברים איתי על שטח משולש. שטח משולש זה צלע כפול סינוס הזווית שביניהם חלקי 2. יש לי את הצלע הזו, 9.6, BD. יש לי את הזווית הזו, הנה היא, זוויות צמודות, לכן זו 77.36, זו תהיה 180 מינוס 77.36. 102.64. ועכשיו אני יכול להשתמש ב-EB. EB כפול BD. BD זה 9.6 כפול סינוס 102.64 חלקי 2. אם אני אעשה את זה, מה אני אקבל? אני אקבל את שטח המשולש EBD שזה 6.56. בואו נבדוק במחשבון כל זה כמה זה שווה. נעשה 9.6 כפול סינוס הזווית חלקי 2. 4.68. EB כפול 4.683 זה שווה ל-6.56.
אז נחלק את המשוואה בזה, ב-4.683, ונקבל ש-EB שווה חלקי 6.56, הופכי, 1.4. EB שווה 1.4. בסדר? אוקיי. זהו, זו השאלה הזו. אני לא ראיתי בה איזה דבר מיוחד, או איזה דבר מתוחכם, או טיפים לתת לכם בשאלה הזו. שאלה שאם נופלת במבחן, קחו את הנקודות ולכו הביתה. בסדר? זה הכל. אז אני ממשיך עם הפתרון של המבחנים האלה, ומתקדם הלאה, וממשיך עם הבנייה של המערכי שיעור. תיכנסו לאתר קיבינימטיקה, זה מסודר הכל, לפי שנים, לפי שאלונים. כמו כן, לא לשכוח לעשות לייק לסרטון ולהירשם לערוץ שלנו. תודה, תודה, ביי, להתראות.